ולוג מצא 2022, מתחילים! היי נטע, איזה מהממת! חמודה. שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע פסח. טוב, אנחנו התחלנו, ולוג מצא יום ראשון, שנה חדשה. זאת הפעם השנייה ברציפות שאני עושה את זה. למי שלא יודע מה זה ולוג מצא, אני אשים לכם בתיבת מידע למטה את הקישור של הפלייליסט לוולוג מצא הקודם של 2021. בוא נעשה כאן שימי. שימי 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 יו. מוש מוש. טוב, עכשיו אני מסריחה מבוסם. אז ולוג מצא זה בעצם שילוב של ולוג ומצא, ביחד זה ולוג מצא. מקסים, מרנין חושים. זה ממש כמו ולוגמס, רק שזה ישראלי ויהודי, כי אנחנו חוגגים פסח ביחד. למרות שבוולוגמס חגגנו חנוכה, אבל קוראים לזה ולוגמס, וזה כאילו לא שם. קיצר, כן, הבנתם. וואלה, אני חושבת על זה. ולוג מצא צריך להיות גם פופולרי ביוטיוב ישראל, אז אנשים, יאללה, לעשות ולוג מצא. סתם, אני פשוט רוצה שתעלו מלא תוכן כדי שיהיה לי מה לראות. כי לאחרונה אין לי ממש מה לראות ביוטיוב ישראל, אני פשוט רואה הרבה ביוטיוב חול. אז כל יום הולך לעלות ולוג במהלך חופשת פסח. אני יודעת שפסח עדיין לא התחיל. אנחנו מתחילים כבר מהיום הראשון של החופש, ככה במשך 16 ימים, כדי שיהיה לכם מה לראות למי שבחופש. הולך להיות פן, אנחנו נעשה הרבה סדר, ניקיון, ארגון, כל מה שקשור לפסח בקיצור. קבעתי לוז ממש מגניב בכל הוולוג מצא הזה. הוולוגים יעלו או בימי חול, או בצאת השבת, או בצאת החג. זה ממש תלוי באותו היום. אם אתם רוצים להתעדכן, אז מוזמנים לעקוב אחרי באינסטגרם. מוזמנים גם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג מצא חדש. אם אתם אוהבים את וולוג מצא, פרגנו בלייק שאני אדע. גם זה עוזר לקדם את הוולוגים ככה, כשאתם מגיבים, עושים לייקים. תגידו לי מה אתם חושבים על הפתיח שהכנתי. אז בוולוג מצא אני הולכת לעשות פינה, כמו שיש בוולוגמס, אז גם כאן. חשבתי בוא נעשה את זה באווירת החג. בכל וולוג אני אקריא תגובה של מישהו מכם שרשם לי איזשהו טיפ שקשור לניקיון, סדר, ארגון. זה יכול להיות כל דבר שנראה לכם שיכול לעזור לאחרים. אוקיי, אז אני אתחיל. תנקו בזמן. תנקו בזמן. לא, יש לך משהו קצת יותר כזה. לא, תנקו בזמן לפני שזה יתקשה ויהיה קשה לנקות. הבנתי. לנקות עכשיו ולא בעוד 100 שנה כשכבר יצטבר לכם עוד ועוד אבק ובלגן. לזה אתה מתכוון. בול, מהמם. אבל אם יש לכם משהו קצת יותר מתוחכם, ספרו לנו. וכמובן אני אקריא את השם שלכם ואתן לכם קרדיט. אז אני נוסעת עכשיו לתל אביב. האמת למשהו סופר מרגש. זאת פעם ראשונה שלי בשבוע האופנה של ישראל. ישראל מן הסתם. יש גם בחול? בטח, יש במילאן, זה כאילו הכי נחשב, פריז. נכון, נכון, במילאנו, כן. לא משנה, קיצר בישראל, אל ישראל. האמת שלא הוזמנתי, אני לא אשקר לכם. בוא נגיד, אני לא הבן אדם הכי אופנתי כדי להזמין אותו לדברים האלה. פשוט השגתי כרטיס, כאילו ממש רציתי להגיע כי בחיים לא הייתי. אמרו לי, יאללה, בואי, תגיעי, ואני כזה, יש! מעניין אותי לראות איך זה יהיה. הגעתי ליד! הנה הרקע שכולם מצטלמים עליו, והנה השטיח האדום. תקשיבו, אני לא איזה פאשניסטה או משהו כזה. אני ראיתי שאנשים לובשים בדרך כלל לשבוע האופנה הזה כל מיני בגדים פנסי שמנסי. כזה, אתם יודעים, בגדי מעצבים וכל מיני בגדים יוקרתיים. לי אין את זה. אני בעיקר אוהבת לקנות בגדים זולים שיש בחנויות בקניון. זה מה שאני לובשת. הג'קט הכתום, שבכוונה רציתי משהו כזה בולט.
כדי שיהיה פה משהו חי בכל הלבוש. הוא מגונג, גם החולצה וגם הפאוץ', חגורה שיעין, מכנסיים קסטרו, נעליים טרמינל. אאוץ', תפסתי את הרגל. מוש מוש, אני לחוצה, אני לא יודעת איך מתנהגים באירועים כאלה. לפעמים יש לי חרדות חברתיות באירועים כאלה, כי אני לא יודעת איך להתנהג. מה שכן, דאגתי לפני כן לוודא שחברים שלי מגיעים, ככה שאני לא אהיה לבד. לא הייתי באה אם חברים שלי לא היו באים. החברים שלי הם העוגן שלי, הם עוזרים לי לצאת מאזור הנוחות. הנה מיכל מסיימת עם מעריצים. הנה גם אליזה בבלוג. איזה סטייל, וואו וואו. והנה אור גפן, הצלם המהולל. שבוע אופנה בלי מיכל המצוף, תקשיב. יו, כל המצלמים עם מיכל. עכשיו היא מתראיינת. כוכבת רשת ביוטיוב עושה, היא רק היא ממש חזקה על כזה שלו. כן, היא ממש... אז כאן אפשר להצטלם, וכאן יש את כל האזור של התקשורת שהם מראיינים. זמן להיכנס! ההתרגשות בשיאה. נכנסתי, ככה זה נראה מבפנים. כאן יש את הלוח זמנים של כל התצוגות שהיו השבוע, וכאן אפשר להצטלם גם. יש כאן בר כזה חמוד, אפשר לשבת. וואי, ממש קישטו כאן יפה. כאן יש כל מיני תצוגות כאלה, אפשר לצלם כאן תמונה. אימא, לזה מפחיד בעצם. וואו, מה זה? או וואו, זה מגניב. היו, איזה יפה כאן. זה כאילו פירות, איזה מגניב. כל זה המסלול, כאן אפשר לשבת. וקיבלתי כרטיס על השם שלי, אומייגאד. וואי, שורה ראשונה, אימאלה. תראו את טלוש, איזה לוק, אימא ואבא, מאיפה זה? שוק אשדוד. רגע, והמשקפיים מאיפה? שתדעו שטל דגמנה בשבוע האופנה לפני שנתיים. לא באמת, זה היה סיבור מה זה מביך, אתם יודעים. אבל הלכת למסלול. הלכתי למסלול. וכולם ראו אותך. של 24/7. אימאלה, חלום. אחד מההישגים. כן, ממש. זאת הפעם השנייה שלה? כן. לי זאת הראשונה, ואני כולי כזה צורחת מבפנים מרוב התרגשות. הופה, ללה, תראו את הלוק של מקס. אימאלה, איפה אדיסון ריי? איפה? למה היא לא הגיעה, חברה שלך? בילי אייליש, איפה הן? התצוגה עוד שנייה הולכת להתחיל. אנחנו הגענו לתצוגה של בנן הוט, שזה של נטע אלחמיסטר ונועה בני, המהממות. אימא, להתחלנו. אני מתרגשת, אימא. אומייגאד. איך כולם מצלמים? כל הפלאפונים באוויר. אנחנו עכשיו בשיעור בזום של הקורס יוטיוב, ותוך כדי אנחנו אוכלות כי אנחנו רעבות בטירוף. לקחנו טאקוס, נאצ'וס, בוריטו ובוריטו, וקולה, זה שלך, ואני בלי הזירו. זה מצחיק שתוך כדי שאני מצלמת ולוג, גם טל מצלמת ולוג. אנחנו עושות לנו מוקבנג בתיאבון. עשינו לנו פיקניק חמוד בסרונה. אין פה אנשים. בדרך כלל מפוצץ כאן. נראה לי מחר כשיתחיל החופש יהיה כאן מלא אנשים. מנסה טאקו. יש לנו המון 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 חיים מלייט. טעים.
השעה עכשיו 4:44. איזה מזל נחס, רואים? יש כאן קקי של ציפור. הג'קט שלי התלכלך. אומייגאד, ויש לי היום עוד אירוע. מה הסיכוי שאני אשים כאן את היד דווקא על הקקי של הציפור? החיים שלי לא זוהרים בכלל, למי שחשב שכן, אז לא. פעם אחת בשבוע אופנה, פעם אחת אוכלת בסרונה ומתלכלכת בחרה. יש כאן חתול חמוד או חתולה, והיא ממש רעבה, אז נראה לי אני אביא לה את זה. שמתי כאן את כל הבשר בעיקר, יש כאן גם עוד דברים. קיצר, מי שמבין בחתולים וזה, תגידו לי אם זה בסדר שהבאתי לה את האוכל הזה, שלא ייצאו עליי בתגובות. מה את עושה? איך היא מתענגת על זה. בעיקרון היא לא רוצה יותר את כל הבשר שהיא סיימה כאן, חושבת שיש כאן עוד. אין, סתכלי, יש כאן אבוקדו, את לא תאהבי. זהו, היא לא רוצה יותר. נפנה את כל זה כמובן, לא לשכוח לפנות. שלום! לאן הגענו? לאוזניות של עידן להשקה! כן! עידן תלם משיק אוזניות של גיימינג. אביתר, מה? אני עם ניקי, זה... אני ניקי, והוא... סתם לא, אני... פעם אחרונה שבדקתי אני לא כלבה, אבל... וואי, איזה השקעה, עידן, וואו, זה נראה כמו יום הולדת. וואי וואי, עידן הפציץ במלא מקדונלדס, ולקחתי לי ארוחת מקדונלדס. כאן אפשר לראות את עידן עושה לייב ביוטיוב שלו, הנה האוזניות שלו, ואולי רואים אותי ברקע. כאן אפשר לשחק. תראו, על הבלונים יש את המיתוג שלו. איזה חמוד זה. חברים, קובי מחט. אומייגאד, גדלתי עליו. תראו מי כאן, אורי. תגידו לי מאיפה אתם מכירים אותו. הוא הבן אדם הכי מצחיק בעולם. אם תדבר חזק, ישמעו. אחת, היי. היי צופים, היי. יש כאן מלא עמדות מחשב עם האוזניות של עידן. הנה האוזניות. איך האוזניות? טובות? מצלמים כאן לייב לערוץ של עידן. אני באמת רוצה להגיד תודה שבאתם. אני מאחל לכולכם להגשים את עצמכם. לא עושים משהו משלכם. זה קשה תחת, אל תיכנסו לזה, אבל אם תיכנסו לזה, אני מאחל לכם שזה לקרוא. הוא צובע את השיער לכחול. מה זה גבול? יואו, איזה יפה! מה זה גבול? איזה גבול? איזה גבול? לצבוע לכחול ועבדו עליו וצבעו לו לאדום. חוזרים הביתה ברכבת. תראו מי אני, ניקי. אנחנו חוזרים הביתה, היה לי יום מטורף. תמיד אחרי ימים כאלה, בוא נגיד עמוסים, אני אומרת וואי, בא לי לנוח מחר. אבל האמת שגם מחר אני מחוץ לבית. השבוע אופנה היה ממש כיף. זה היה קצר, אני פעם הבאה רוצה ללכת לעוד תצוגות, כי הרגיש לי שלא מיציתי. גם ההשקה של עידן היה ממש כיף, והיו שם מלא גיימרים שאת רובם אני לא מכירה, אני פשוט זרמתי עם מה שיש. טוב, אז ניפגש מחר, ואל תשכחו לחייך.